טוב חברים, בואו נשחק משחק רק אחד כי אני אקבל ביצה. בואו נשחק וכמובן עשיתי סרטון היום וקיבלתי את ברוק עבורות סופר ריינג'ר. אבל בואו נתחיל. נכון, בואו ניקח את זה. וכמובן שחבר שלי פה, וקודם כל שימו סאב ולייק, הכי חשוב, כי כל סאב שאתם שמים ליאם גודל בשנה. היי, אני רק כמעט 9. עדיין. אני מאוד יעריך את זה אם תשימו סאב ולייק. לא מאמין. טוב, בוא נהיה עם פייפר ונוקאוט. לא. פייפר. לא עשיתי בקרב מרקיע בסולה. שמת כבר את הבננה? כן. אני... שמת לפניי? כבר מזמן סיימת. עשית... לא, לפני שנייה סיימתי. ועשית את הבננה גו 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 גו. די בסמים? כן, שומעים את זה, ברור ששומעים את זה. שימו סאפ, בבקשה. המטרה שלי זה להגיע ל-60 מנויים, אחרי זה 70, ואחרי זה להיות הכי מפורסם אחרי בעולם. זה 80, אחרי זה 90 ואחרי זה 100. בקיצור. קיצור עולים. ובבקשה תתנו לי בשבילי. לא ליאם, נראה לי שאתה הולך, מה? טוב חברים, החבר שלי הלך דווקא במשחק הכי חשוב שאני צריך לנצח ולקבל ביצה. עדיין אתה הלכת. קצת מעניין פה הולכת יותר. נו, מה זה אחר הזה? לא. טוב, זה רק אתה נגדי. מה זה היה? לא. לא הבנתי. טוב, יאללה, בוא נפתח ביצה. חכו שנייה. טוב חברים, בואו נעשה את הטריק. יואו, זה עובד. לא, הטריק לא עובד לי. טוב חברים, זה הסרטון, אני מקווה שנהנתם, שימו סאב ולייק ויאללה ביי.